נשמע רחל, באמת זה הפרויקט שהכי ממלא גאווה במינהל החינוך לדעתי, אני לא אומר את זה ולא רק בתפקיד הזה, אני חושב שמה שאתם עושים הוא לא פחות ממדהים, בטח ברמה העירונית וגם ברמה הארצית, אז זו הזדמנות להגיד לכם חג שמח ותודה רבה על מה שאתם עושים. ורחל את יודעת, אבל אני אומר את זה גם עכשיו, שאני תמיד לרשותכם בכל דבר ובכל יוזמה ובכל נושא, השמיים אצלכם באמת לא הגבול, אז יישר כוח גדול, ושיהיה לנו חג שמח, ותמשיכו לדברר אותנו ולייצג את ישראל ואת פתח תקווה בצורה כל כך מרשימה, ואני בטוח כמו שאני רואה לעתים, מהבוגרים שנמצאים אצלך באמת זה דור המנהיגים הבא שלנו, וזה כבוד גדול להיות חלק מהעיצוב שלו. תודה רון, תמיד מחמם את הלב לשמוע אותך. תודה רבה. ואכן, כמו שאתה אומר, תמיד אתה נמצא לצידנו, עוזר ומסייע. נהדר, תודה רבה לך.